סליחה? לילי, למה אתה נמצא כביש? כי את מפריעה לי! בושה וחרפה שבגילי אני עדיין צריכה להציל אתכם! אמא, מה את עושה פה? מה אני עושה פה? עוברים לתוכנית חירום. רגע, איפה רוני? תגיד לי אתה איפה רוני! מה שאני יודעת שהנהגת שלכם הייתה אמא. ומה שחמור יותר זה שלא בדקת כמו שצריך את המסמכים שהנכדה של נחמה חתמה עליהם. אתה יודע שתאריך היום הולדת שלה זה התאריך העברי, וזה עוד 10 ימים. זה לא יכול להיות. את התשובה הזאת אני שומעת מאז שהוא בן 6. כל פעם שהוא עשה טעות, היה אומר, זה לא יכול להיות. זה יכול להיות, עובדה. 70 שנה אני מחכה לזה ואתה הורס לי הכל. אמא, אבל... שום אמא. אנחנו עכשיו הולכים... אמא? לא בדיוק. מי זו? לילי. סליחה, פניה. התרגלתי כבר לשם החדש שלי, לילי. מה פניה? פניה הקצרנית? מזל שלא התראינו 60 שנה, כך ששכחת איך אני נראית. לא שהיה אכפת לך אי פעם ממני, גם לא הסתכלת לעברי כל כך. חשבתם שאני סתם איזה קצרנית, יושבת בפינה, כותבת את הפרוטוקולים של הישיבות. אף פעם לא שאלתם אותי מה אני חושבת, אה? לא התייחסתם. רגע, מה קורה פה? איפה אמא? אמא פה, נחה, ומה שקורה פה זה שאני לוקחת לכם את כל הפלטינה וכל השמורת אף על השמיים. נדבר.